עם מצרים גיילתנו, מבית עבדים פדיתנו. ממצרים גיילתנו, מבית עבדים פדיתנו, ממצרים, ממצרים. ממצרים גיילתנו, מבית עבדים פדיתנו. בוקר טוב. למד את השם בשיעור, תורת שמואל, באדמו"ר מוהר"ש, דף ר"ב, מאמר לא תלבש את נס צמר ופשתים יחדיו. יש איסור בתורה ללבוש בגד שעשוי מצמר ופשתן ביחד. צמר זה מהכבשים ופשתן זה גדל. אסור ללבוש אותם ביחד, שזה מורבב ביחד באותו בגד. פרש רש"י, שעטנז לשון עירוב. ורבותינו פרשו, שוע תבוי ונוז, והוא מהגמרא בכמה דוכתי. אז רש"י מסביר מה הכוונה המילה הזאת שעטנז, זאת אומרת שזה מורבב ביחד, הצמר והפשתים מעורבבים ביחד. וחכמים דרשו את המילה הזאת שעטנז, שזה שלוש מילים מחוברות, שוע, תבוי ונוז. שוע שזה מחובר, תבוי זה למשון שעושים את החוטים, ונוז זה ששוזרים כמה ביחד חוטים. צריך להבין מפני מה בתיבת שעטנז יש מתיבת שוע בית אותיות שם שין עין, וכן מתיבת נוז יש בית אותיות נון זין, ומתיבת תבוי הוא רק אות ט' לבד. כן, אז חיבור שלושת המילים האלה, שוע, תבוי ונוז, בתוך המילה שעטנז, הם בצורה לא של ראשי תיבות, אלא שלקחו שתי אותיות מהמילה שוע, שזה שין ועין, ותבוא הורידו, מהמילה נוז לקחו גם שתי אותיות נון וזין, ותבוא הורידו, והמילה תבוי רק את האות ט'. וגם למה איסור מתערובות זו ומצמר ופשתים דווקא? כן, למה אסור לחבר את הצמר והפשתים דווקא? מה מיוחד בזה שזה אסור לחבר אותם? מה זה, זה, זה מזיק, מה הבעיה בזה? והעניין הוא, והנה כתיב במנחת קין והבל, שאבל הביא מבכורות צאנו וכולי, וכתיב האישה הוויה וגומר, וקין הביא מפרי האדמה, כמו שכתוב, ויבא קין מפרי האדמה מנחה להשם, פירוש בפרשת בראשית דלת גימל, ופירוש, פירש רש"י, מפרי מן הגרוע, ויש אגדה שאומרת זרע פשתן היה, וכן תרגם מנותן, שפירוש מקץ ימים בי"ד בניסן, והייתה קין מאיבא דארה, הביא קין מפרי הארץ מזדרה דקיתנה, מזרע של כותנה, של פשתן, כנראה. והבל הביא מבכורות צאנו, שהוא בחינת הצמר, ועל מנחתו דווקא נאמר ואישה. אז יש לנו סיפור בפרשת בראשית שקראנו השבת, על קין והבל, שתי הילדים של האדם הראשון, כשהם רצו להקריב קורבן להשם. אז קין הביא, וגם הבל הביא אחריו, קין הביא מפרי האדמה, והבל הביא מבכורות צאנו. והשם דווקא קיבל את המנחה של הבל, ירדה אש מן השמיים, קיבלה דווקא את המנחה של הבל. אבל המנחה של קין לא התקבלה. מה ההבדל ביניהם? אז כתוב שרש"י מסביר שקין הביא מפרי האדמה זה רק מהגרוע, לא משהו משובח, משהו לא טוב, ירקות לא טובים, איזה משהו שגדל באדמה, איזה מה גדל באדמה לא טוב. אז יש מדרש שכתוב שזה זרע פשתן. ככה גם תרגום יונתן בן עוזיאל, שזה היה בי"ד בניסן ערב פסח, ואז גדל הפשתן, וזה מה שהוא הביא מזרע הארץ. לעומת זאת, הבל הביא מבכורות צאנו, שבצאן אנחנו יודעים מה גדל, הצמר. דווקא על המנחה של הבל, הקדוש ברוך הוא קיבל את זה. אז רואים פה שיש עניין של צמר ופשתן, ודווקא הקדוש ברוך הוא לקח את הצמר, זה מה שדווקא הוא רצה. דווקא נאמר זה את המילה ואישה, שזה מזכיר לנו את המילה שוע. הוא עוד מסביר מה הקשר לשעטנז, אבל אנחנו כבר רואים שיש קשר בין הצמר והפשתן, שאסור לערבב אותם, ופה הקדוש ברוך הוא דווקא קיבל את המנחה של הבל, שזה שייך לצמר, ולא את המנחה של קין, ששייך לפשתן.
טוב, נעצור כאן להיום, שיהיה בעזרת השם יום טוב ושמח, ברכה והצלחה בגשמיות ורוחניות.